אני אליה, אמנית. אחד הדברים שאני הכי אוהבת לעשות זה לצאת לריצות ארוכות. אני נולדתי לאמנות, אמא שלי הייתה אמנית, היא נפטרה לפני 10 שנים. דרכה למדתי מה זה הדבר הזה, הבנתי מה זה אמנות ושזה מה שאני רוצה לעשות בחיים. האמנות שלי עוסקת בחלומות בהקיץ, בשמיים, באוויר, בתחושה שהגוף שלך נמצא במקום אחר, בפתרונות רוח, בדמיון. הבנתי שאני אמנית יחסית מאוחר, סביב התואר השני, קצת אחרי. לקח לי הרבה זמן להרגיש שאני יכולה להחזיק את הטייטל הזה. הפסקול שהיה מתנגן לצד העבודות שלי היה הסאונדטרק של הקוסם ארץ עוץ. הייתי רוצה שצופה שמתכונן בעבודה שלי ירגיש שהוא מתנתק מהקרקע. יש לי חלום להציג את העבודות שלי באולם ענק מזכוכית. השקיפות והאנטי חומריות של הזכוכית מאוד משכות אותי.